בסייעתא דשמיא ליל שישי פרשת כי תבוא. וחוסבתו עלו אבונים אס כל דברי התוירו הזו יסבאר איתי, ותכתוב על אבני היד כל פתגה מיוראית העדה פרש יאות. באר היטב אומר רשי בשבעים לשון. וידבר מוישה והכוינים הלוויים אל כל ישראל הימויר, אז כיסו שמע ישראל היום הזה נייסו לאום, תעדוי נוי אלוי הכו. ומליל משה וכהנאי הלוואי לכל ישראל הממרצית, ושמע ישראל היום העדי נווית לאמה, קדם אדוי נוי אלהך. אז קט, כתרגומו. מה זה תרגומו? תשמע. היום הזה נהיית לעם, בכל יום יהיו ביניך כאילו היום באת עמו בברית. אז לכן כל יום שאתה קורא את זה, היום הזה נהיית לעם. ושומעתו בכו ילדו עינוי אלוי איך עובר עושי איסו אס מצו איסו ואיסחו כו איסו אשר אונו יחי מצווכו היום. ותקבל אמים רדד עינוי אלך ותעביד יד פיקודו יביעד כי המועיד יענה מפקדך יום עדיין. היצב מוישה סעום ביום ההוא לאמור ופקיד מושיית אמה ביום ההוא למימר. אלה יעמדו לבורך אסו מלאר גריזים באוברכם אס הירדן שמוין ולוי ויהודו ואיסוחו ויוסף ובין יומין. אילן יקומו לברך היית אמה על תורת גריזים במי אברכון ית ירדנה שמעון ולוי ויהודה ואיסחר ויוסף ובין ימין. רשי לברך את העם כדי איתה במסכת סוטה שישה שבטים עלו לראש הר גריזים ושישה לראש הר עיבל. והכהנים והלוויים והארון למטה באמצע. הפכו לוויים פניהם כלפי הר גריזים ופתחו בברכה. ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה, ואילו ואילו עונים, אמן. חזרו והפכו פניהם כלפי הר עיבל ופתחו בכללה, ואומרים, ארור האיש אשר לא יעשה פסל וגוימר, וכן כולם עד ארור אשר לא יקים. אז קודם אמרו ברכה, אחרי זה אמרו כללה, וכולם אמרו אמן על זה ועל זה. ואלה יעמדו על הכלולו בהר עיבול ראו בין גוד ואושר וזבולון דון ונפתולי, ואילן יקומון על לבטיה בתורה דעיבל ראו בין גד ואשר וזבולון דן ונפתלי. ועונו הלווים ואומרו אל כל איש ישראל כהיל רום, ויטיבו לוי ויאמרו לכל אנש ישראל קל הרמה. אורור הו איש אשר יעשה פסל ומסיכו אותו יבס אדוינו עם מעשה ידי חורוש וסום בסוסר. ועונו כל הום ואומרו, אומן, להתגב רדיה בצלם ומת חמרה, חכה קדם הדינוי עובד ידי אומן. ומשאבי בסיטרה ויטיבון כל עמה ויימרון, אמן. אורור מקלה אוביב ואימוי ואומר כל הום, אומן, לידי יקלה אבוי ואימי ואימר כל עמה, אמן. רשי מקלה זה, מקלה אביב וזה נקרא מזלזל, לשון ונקלה אחיך, זה נקרא מקלה, לזלזל. מה זה נקרא לזלזל? מה זה נקרא לזלזל? בחיי יודום כתוב דבר נורא, שאדם חייב לחשוב על ההורים שלו שהם גדולים ונכבדי ארץ. ואם הוא לא חושב על זה, אז בפיו ובליבו, בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו רחק ממני. ככה הוא אומר. חומרה גדולה מאוד. מי שלא חושב ככה הוא מקלה, הוא מקל בהם. אורו משיג גבול ראיהו ואומר כל הום אומן, לית דאי שני תחומה דחברי ויימר כל אמה אמן. רשי משיג גבול, מחזירו לאחורה וגונב את הקרקע, לשון והושג אחור. אורו משגי עיוור בדורך ואומר כל הום אומן, לית דיית אי אווירה בערכה ויימר כל אמה אמן. מה זה עיוור? דווקא עיוור? אומר רשי, אסומה בדבר ומסיעו עץ הרעה. הוא בא להתייעץ איתו על דבר שהשואל לא מבין בזה, והוא נותן לו עצה רעה ואומר לו זה עצה טובה. זה נקרא משגי עיוור בדרך. אורו מתי משפט גר יוסוים ואלמונו ואומר כל הום אומן, לידי אצלי דיר דייר איתמה וארמלה ויימר כל אמה אמן. אורו שויכב עם איש הסוביב כי גילוך כנף אוביב ואומר כל הום אומן, לידי ישקוב עם איתת אבוי הרי גלי כנף עד אבוי ויאמר כל אמה אמן. אורו שויכב עם כל בהימו ואומר כל הום אומן, לידי ישקוב עם כל בהירה ויאמר כל אמה אמן. אורו שויכב עם אחו יסי בס אוביב ובס אימוי ואומר כל הום אומן, לידי ישקוב עם אחתי בת אבוי ובת אימי ויאמר כל אמה אמן. אורו שוכב עם חוי סנטוי ואומר כל הום אומן, לידי ישקוב עם חמותי ויאמר כל אמה
אמן. אור ומכר ראהו בסוסר ואומר קולום, אומן לידים חי לחברי בסיטרה ויאמר קולמה, אמן. רשי, מכר ראהו בסתר, הלשון הרע הוא אומר. לשון הרע זה נקרא להקות את ראהו בסתר, כי הוא לא יודע שאתה מדבר. ראיתי ביסודו של רב מוישה הדרשן, אומר רשי, י' ארור אם יש כאן כנגד י' שבותים. וכנגד שמעון לא כתב ארור, לפי שלא היה בליבו לברכו לפני מותו, כשברך שאר השבטים. לכך לא רצה לקללו. ארור לא יקח שאחד להקויס נפש דום נוקי, ואומר קולום, אומן לידי מקבל שוחדה למקטל נפש דם זכאי, ויאמר קול אמה, אמן. ארור אשר לא יוקים אז דברי התוירו הזויס, לעשויס אויסום, ואומר קולום, אומן ליט. דילה יקיים יד פתגמי אורייתא עדה למעבד יתון ויאמר כל עמה, אמן. רשי אשר לא יקים כאן כלל את כל התורה כולה, וקיבלו עליהם בעלה ובשבועה. האמת, צריכים לדון פה דבר רציני מאוד. אמרנו מקודם שכל ארור הם אמרו לפני כן ברוך. אז מה אמרו? ברוך מי שלא עושה עבודה זרה? מה, ברוך מי שלא שוכב עם חותנתו? ברוך מי שלא שוכב עם בהמה? מה, זה אנחנו עם של ברברים? צריכים להגיד לנו ברוך על דברים כאלה? אומר על זה הרב דרוק, יש לו ספר, שכחתי עכשיו את שם הספר, הוא אומר, תשים לב שהתורה דיברה פה רק על דברים שאדם עושה בסתר. התורה דיברה על יעשה פסל ומסכת אוהבת השם מעשה ידי חרש ושם בסתר. לא דיברה על מי שעושה עבודה זרה, אלא ושם בסתר. כל הרייס שכתובים פה זה הכל הרייס שבתוך הבית. אחותו, חמותו, חותנתו, כל הדברים שאדם יכול להחביא. ומה הכוונה בזה? ארור מי שלוקח דברים ועושה בסתר, ברוך מי שלפי וליבו שווים. זה באמת דרגה גבוהה, זה לא פשוט, כי לעשות הרבה אנשים לא עושים, אבל בגלל שמתביישים. כאן מדברים על מה שעושים בסתר, ואם בן אדם הוא פי וליבו שווים אפילו בסתר, זה באמת דרגה גבוהה מאוד. ואוי אוי, אם שומע תשמע בכל הדינו ילו יכול לשמור לעשו יסס כל מצווה יסוב אשר עונך עם מצווךו, אי אוי מן אונס הנוכו הדינו ילו יכול אליון על כל גויי הורץ. ויהי, אם קבלה תקבל למימרד הדינו ילך למיתר למהם, ודיעת כל פיקודו יעת דיען המפקדך יום הדין בית נינח הדינו ילך אילי על כל הממי הרעה. מה זה נקרא הוא נתנך עליון? ובואו הולכו כל הברוכו ישראל וישיגוכו כי ישמע בקהיל אדוינו ילוייכו וייתון הלך כל ברכת האילן וידבקו נח הרי תקבל למימרד אדוינו ילך ברוך אתו בוהיר וברוך אתו בסודה בריך את בקרתה ובריך את בחקלה ברוך פרי ויתנכו ופרי אדמוסכו ופרי בהמתכו שגר על הופכו ואשתרו יסציינכו בריך ולדדי מאח ואיבדי ערך ובלדדי ואירך בקרי תורך ועדרי ענך. אומר רשי, שגר על אפיך ולדות בקרחה, שהבהמה משגרת ממאיה. והשטרות צונחה כתרגומו, מה זה כתרגומו? עדרי ענך, עדרי צונחה. אבל רשי אומר עוד דבר, ורבותינו אמרו, למה נקרא שמם השטרות? שמעשירות את בעליהן ומחזיקות אותם, כי השטרות הללו שהם סלעים חזקים. ברוך תנחה, לא למדנו, ברוך תנאחו ומשארתך, ובריך סלח ועצבתך. רשי, ברוך תנאחה זה פירותיך, דבר אחר תנאחה, הדבר לך שאתה מסנן בסליים, ומשארותיך דבר יבש שנשאר בכלי ואינו זב. ברוך אתו בבויך וברוך אתו בצייסך, ובריך את במי הלך ובריך את במיפקח. רשי, ברוך אתה בבויך וברוך אתה בצדך, שתהיה יציאתך מן העולם בלא חטא, כביאתך לעולם. בגמרא כתוב ברוך אתה בבואך שתהיה בידך לעולם כי יציאתך מן העולם. מה בידך על העולם? בלוחת. אף יציאתך מן העולם בלוחת. ברשש כתוב שמה, וזה גמור בו ומציא, ברשש כתוב שמכאן קושייה לבעלי הגלגולים. וזה הסיבה שהיו הרבה אנשים שלא רצו בכלל ללמוד רשש, כי אמרו, מה זאת אומרת בעלי הגלגולים? מה, מישהו חולק על הארי הקדוש? שאלתי פעם את רב חיים קניאבסקי, אז הוא אמר לי על זה ככה. א', זה לא קושייה. ב', לא הרשש כתב את זה. אלא לרשש היה בן שלא היה בסדר, והוא הכניס לפעמים דברים לא טובים.
אבל הוא אומר, עצם הדבר זה בכלל לא קושייה, כי הכוונה שתהיה בי, כמו ביאתך לעולם בלא חטא בגלגול הזה, אף יציאתך מן העולם בלא חטא. לא הכוונה שלא יכול להיות שהיה בגלגול קודם. בכלל לא, הקושייה לא קושייה, אבל הוא אומר, חוץ מזה הרשש לא כתב את זה, אלא זה מישהו אחר הכניס. יתן אדוני יסייבך עקומים הולך וניגופים לפונך ובדרך אחד ייצאו אליך ובשבעות דרכים ינוסו לפונך ויתן אדוני יד בעלי דבבך דקיימין הלך דבירין קדמך בערך אחד יפקון לבטח ובשבעה ערכן יירקון מקדמך רשי ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. מה הכוונה? כן, דרך הנבהלים לברוח, להיות מתפזרים לכל צד. כן יעבדו כל אויביך השם.